הצליחו בכל נפלאות. בורא עולם נתן תורה לעם ישראל. הצדיקים בדור שלומדים תורה, אתה רואה בהם את הכוח הגדול, למה יכולים להפוך, מה לעשות? מהפך בעולם. אחד מגדולי בעלי התשובה בדור שלנו, שעשה מהפך בכל העולם כולו בתשובה. הצדיק רבי ניסים יגן עליו השלום, רבי ניסים יגן. יהודי שעשה מהפך בכל העולם, בתשובה, בדיבור שלו, מה לא עשה? יחזיר בתשובה אלפים ומאות, לא נח דקה קטנה. הוא סיפר, הוא היה חולה בסוף קשה מאוד. מכתבים כתב שם שהיה חולה בצורה נוראית. היה באמריקה בטיפולים. הרופא שמטפל בו התחיל לבכות. אמר לו, הרב, דוקטור, תברך אותי. יהודי, בוכה. אמר לו, אותך אני אברך. אתה צריך לברך אותי. אמר, למה? אמר לו, אני בזכותך עזרתי בתשובה. אמר לו, הרופא הזה, איך? פעם איזה קלטת שלך על תשובה דיברת, בא לידי, ואתה אותי עזרת בתשובה. גם אתה לא מכיר אותי אפילו. ונתקלתי בית חולים באיזה פינה בעולם שם, שהרופא שמטפל בי חזר בתשובה דרכי. עד כדי כך היה. סיפרה אישה אחת, אמרה לו, בוא דרב תשמע סיפור, אמרה לו, יש לי שכנה, לא דתייה. מה תשמעי? היא קלטת של הרב. תשמעי את זה. מוצא שבת היא באה נראה של השכנה. הוא אומר, תשמעי, דבר מאוד מוזר. שמתי את זה לשמוע את הקלטת בשבת, וזה לא עובד. עוד פעם, זה לא עובד. אמרתי, אולי כנראה משהו מקולקל פה. מוצא שבת, שמתי את זה לעבוד. קלטת בשבת לא עובדת. היא סיפרה את זה לרב, תראה, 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 משמיים. מה זה קדושה? חזרה בתשובה מזה לבד. היא רואה, שבת זה לא עבד, מה קרה פתאום? אבא שלו, עליו השלום, מיעקב קראו לו. הוא סיפר, כשהאוכל, אוכל, אם הוא לא היה כשר, היה מתנפח, היה מקבל פתאום, שפתיים שלו, מתנפחות השפתיים שלו, מתנפחות. ונוגע באוכל לא כשר, אוטומט. זה יש לו מין בודק גלי כשרויות. ככה אבא שלו, צדיקים גדולים. פקים הקדוש שלו. הוא תראה את זה, בא משבת, הרב יגן, בבית, לבני ברקו. סיפר לי הרבה סיפורים. סיפור אחד, אני אספר לך מה אמר לי פעם. אומר, תראה, קחתי הלוואה מיהודי אחד לישיבה, סכום גדול כסף, $10, סכום, הלוואה לישיבה. אמרתי לו, עוד חודש, ביום זה וזה, אתה בא אליי, הכסף מוכן. טוב, שלם מה שצריך לשלם. והנה אומר לי, אני מגיע הזמן, תאריך הפירעון, אין לי להחזיר לו. הלכתי לפלוני ולאלמוני, אין לי להחזיר לו, אין לי כסף. הבטחתי לו. להחזיר לו את הכסף שלו. הרב נגן יושב, באתי לישיבה, בחדר שלי, בחדר דלת שלי, חדתי ללמוד, בוא עולם, תעזור לי, אין לי מאף אחד. אין לי מי להחזיר את הכסף, תעזור לי בוא עולם. שעה שתיים מגיע בן אדם. אמרתי לו מילה. אחד וחצי, אני קורא תהילים. רבע לשתיים, אין כלום. חמישה לשתיים, אין כלום. עוד מעט מגיע אדם. דקותיים לשתיים, פתאום בא להם מישהו, פתח דלת, סיפור שהיה, פתח דלת, הרב קח מעטפה והלך. לא יודע מי זה אפילו. פתח את המעטפה, $10 בדיוק. כעבור שתי דקות הגיע המלווה, פלפ להם. שלום הרב, כן, הנה, כסף מוכן לך, בבקשה. אומר, לא יודע מי הביא את זה אפילו, לא יודע מי הביא לי את זה אפילו. אדם שדבק בקדוש ברוך הוא, הוא חי בעולם אחר, עולם גבוה. הוא הצליח להחזיר בתשובה. איזה דבקות בקדוש ברוך הוא. צדיקים בדור שלנו. יהי רצון זכות רבי ניסים יגן, עלינו כל ישראל. זכן לגאולה שלמה במהרה, וכן יהי רצון ונאמר.